או, זהו זה. זהו זה, למדתי תכף, אני אלמד את כל הסיפור הזה. אני צריך ללמוד את כל הסיפור. מכאן, כאן, ככה, נכון? זה הכל מכאן. כל הסיפור. בואי, אני צריך ללמוד את הטכניקה הזאת. נקרא טכניקה מחורבנת. תכף. איך אני לא יכול אבל להתיישר, אבל אני צריך להיות ככה. אם זה ככה, זה ככה. איך אני מתקרב, מתרחק. איך אני זה כשזה במרחק כאילו שאני ככה, זהו, זה הטכניקה. זה הטכניקה אבל לא הבנתי. נראה לי שאני צריך ללמוד הרבה עם הטכניקה הזאת. מעניין איך זה יעבוד לי עם בטריה. טוב, אבל בסדר, לא יודע גם כמה דקות זה. תראה, אפשר לראות כאן כמה דקות. תראה, בוא נראה כמה זה. 2 דקות, 3 דקות, לא רע. יש לי כאן עד הרבה. נכון? כמה דקות שזה יהיה. לא משנה, ביוטיוב אני כבר אצליח להכניס את זה, למדתי איך להכניס את זה. בוא נראה, פעם ראשונה. טוב, לומדים. בוא נראה. עכשיו, טכניקה.